אני מחזיק בידיי דף, יש עליו גרף. האייטם הוא על דירות, ככל הנראה. אתם יודעים מה הקטע פה? אני כזה מעמיד פנים שקמתי עכשיו. אהוד בר! אהלן, בוקר טוב, מה העניינים? טוב, איך אתה? מעולה, פנטסטי. אתה גם עשית שנץ? בלילה, 4 שעות. נייס. הבת שלי העיפה אותי מהמיטה. אורייט, בוא נדבר על נדל"ן אז. טוב, אז יש בידינו סקירה של S&P, סוכנות הדירוג, על שוק הנדל"ן בישראל. כפי שאתה יודע, אני המראיין, אז אני נותן את רשות הדיבור לך. תשאל שאלה. אוקיי, נדל"ן, מה זה? נכסי דלה ניידה. נייס. נייס, אוקיי. S&P הוציאו דוח מאוד משמעותי, אחרי חצי שנה, 7 חודשים של מלחמה. ריביות עלו בשנתיים האחרונות, הרבה דברים השתנו בעולם, הסחורות עלו, זה היה מאוד מעניין לקרוא את הדוח הזה, בהיבט המקומי. מה שאנחנו רואים שבסופו של דבר הביקוש בראייה היסטורית לדירות היום נמצא יחסית בשפל, יש יותר ויותר דירות שלא נמכרו. רגע, אנשים לא רוצים דירות? אנשים מאוד רוצים דירות, קצת יקר להם. קצת יקר להם, הריביות, המימונים יקרים, להביא את ההון העצמי, זו בעיה. הרבה אנשים שהיו רגילים להביא הון עצמי או מעבודה, הדבר הזה קצת נעלם, או מירושות זה קיים, אבל עוד אפשרות להביא הון עצמי זה לממן או לקחת הלוואה לכל מטרה על נכס אחר. הדבר הזה גם קצת מצטמצם, בנק ישראל לא אוהב את זה. יכולתי לזרום איתך. יכולתי עכשיו לשבת פה ולהגיד, וואו, באמת, נשמע מעניין, אבל אני אגיד לך מה מציק לי. מדי פעם אנחנו מביאים לכאן אדם שבא לדבר על נדל"ן. והמגמה שאני זיהיתי בחודשים האחרונים זה שמתחילים להגיד שהכל די סבבה. שהדירות שנמכרו ב-24 זה יותר מאשר כל 23. עכשיו, גם אז זה הציק לי, וגם אז אמרתי אותו דבר, ואמרתי, כן, אנשים קונים כאילו אין מחר, אז אני רק מניח את זה על השולחן, למען ההגינות. ואתה אומר לי, על פי הדוח של סוכנות הדירוג S&P, שיש פחות ביקוש. יש פחות ביקוש, יש יותר דירות במלאי אצל היזמים שלא נמכרו, כ-65-66 אלף דירות שלא נמכרו, זאת אל מול 45 אלף דירות שהיו במלאי רק לפני שנה. אבל יש איזשהו תהליך שקורה בחודשיים, 3 האחרונים, שלאט לאט מתחיל להאיץ את הביקוש, היזמים מוכרים קצת יותר, רואים איזושהי יציאה מהסיטואציה הדי מורכבת שנכנסנו אליה מתחילת המלחמה. יכול להיות שאנחנו במין בטרנינג פוינט. כנראה, אבל גם צריך לשים לב מאיפה מגיעים הנתונים של המחירות. יש המון מחירות היום שהן מבוססות איזשהו סוג של שיווק, כאשר היזמים התחילו לעבוד על איזשהו תמהיל, שחלק מהדירות הם מוכרים במה שנקרא 5.95, 10.90, 20.80. שזה בעצם אומר שבמקום שהאדם יביא למשל 25% הון עצמי, ואז הבנק ישלים את היתר, אומרים לך, תביא 5% משווי הדירה, זה מעט כסף יחסית. ממש מעט. הדירה נבנית עכשיו, בעצם, עכשיו, בעיקרון אנחנו מכירים שבהכי טוב בדרך כלל אדם מביא 25% הון עצמי, אז מה עושים הקבלנים? אומרים, תביא 5%, את ה-20% הנוספים אנחנו ניקח כהלוואת בלון מאחורי הקלעים, זאת אומרת, אנחנו לובים כסף כדי שלך, כמו, אתה יודע, אנחנו עושים לך טובה. בעצם בשביל החטאים שלך, מה שנקרא. בדיוק. אז כאילו, אז אנחנו נספוג את זה, אנחנו נשלם גם את הריבית של הלוואת בלון, רק זה, בתכלס דה פקטו, זה הורדת מחיר. פקטו זה הורדת מחיר. לא שמחיר הדירה יורד, אלא זה הקלת תנאים בכניסה לעסקה, נכון. מה שבכלכלנית מתפרש כהורדת מחיר. נכון, אתה צודק, אבל יש פה איזשהו משהו אחר שצריך לשים לב אליו, שבן אדם שהיום הוא רוכש שם 5, 10 או רק 20%, מה שהיה מקובל עד לפני שנה נאמר, היו משלימים את התשלומים עם התקדמות הבנייה. זאת אומרת, אתה בסופו של דבר צריך מהר מאוד להביא לא מעט כסף. נכון, זה לא שאתה קונה ב5%, זה שאתה בתוך, נגיד, 3-4 שנים, צריך להמציא את מלוא הסכום. כמעט כל שנה צריך להביא 25%, אתה אחרי שנתיים, דירות בהקמה נאמר, אתה כבר ב-50-60%, צריך להביא את הכסף, ומה שהצליחו לעשות היום ברמה השיווקית, גם דה פקטו תכלס, אל תביא את הכסף, תביא רק 20, תביא רק 10, שזה לא הרבה כסף, או
אפשר להתמודד עם זה. את היתרה עם המפתח. עכשיו, מה אומרים? זה לא בהכרח שתצטרך להביא את היתרה. אנחנו נותנים לך את הזכות, את האפשרות למכור את הזכות לדירה, שנייה לפני שתקבל טופס 4. רגע, וזה מאוד מעניין לכאורה, או כנגיד אדם אופטימי, יגיד לעצמו, וואו, שנייה, אז אני עושה פה עסקת אופציה. מה זאת אומרת? דירה 2 מיליון, אני מביא 100,000, שזה 5%. ב-100,000 שקלים קניתי זכות שאני יכול למכור אותה. נגיד, אני יכול לפני תום הבנייה, לבוא ולמישהו אחר, תקשיב, יש לי פה שמורה לי דירה, אתה רוצה לקנות את הזכות לקנות את הדירה הזאת, עכשיו אני שמתי 100,000, נגיד תיאורטית, אדם יכול להגיד שהוא אם הוא אופטימי, אני אמכור את הזכות הזאת ב-130,000. עשיתי אפסייד של 30% תוך 3-4 שנים. אבל, יש פה קאץ'. כי הקאץ' הוא שאותה דירה היא בבניין שנבנה כעת. סיכוי גם לא קטן שיש עוד בניינים שנבנים כעת באותו אזור. סמוך למועד גמר הבנייה, יהיה מלא דירות חדשות שמשתחררות לשוק בו זמנית. נכון. ועכשיו יש לך היצע די גדול אזורי, ועכשיו אם אתה חושב שזה יהיה קל נורא למכור את הדבר הזה, או אפילו להכניס סוחרים, יכול להיות שהדבר הזה יהיה מאבק. יש פה משהו מעניין, כי אף אחד לא מבטיח לך שתצליח למכור את הדירה. אבל אם רגע אחד נחזור אחורה, תחשוב שאתה צריך שאם נכנסת או השקעת רק 100,000 שקלים בדירה של 2 מיליון, אתה צריך שהדירה, שווי הנכס יעלה רק ב5%, שזה 100,000 שקלים, כדי כביכול להחזיר לעצמך את ההשקעה הביתה. כן, למשוך חזרה את מה שזה. בדיוק. וזה סביר מאוד, כי מה שקורה בבניין שנבנה, יש איזו תופעה מאוד מתועדת וידועה, שאנשים בסוף עובדים בצורה די בסיסית. ככל שהוא רחוק מגמר בנייה, אז הם פחות, יש אנשים שקונים דירות למגורים. ככל שהסיכון גבוה יותר, ככה התשואה או הפוטנציאל תשואה יהיה גבוה יותר. כשאתה נכנס ורוכש דירה שהיא על הנייר, ואתה צריך לקוות שתוך 4 שנים היזם באמת יסיים לבנות אותה עם הקבלן והכל יעבור. ציור. קונה ציור, אתה קונה איזושהי, אתה מקווה שיהיה בסדר. אז אתה יכול לבוא ולבקש 2, 3, 4% הנחה. אבל היום עם כניסה של ה-2080 הזה, הדבר הזה קצת התמסמס, כי כבר בא לידי ביטוי בחוסר צורך להביא את הכסף, את רוב הכסף ביום הראשון, אתה מביא רק 20% או 10%. אבל נוצרת פה איזושהי בעיה שאתה היום מתחייב להשלים את ה-80% האלה עוד, נאמר, 4 שנים, עם גמר הדירה, ואני מכיר לא מעט אנשים שלא יודעים אם יהיה להם את הכסף הזה, הם מקווים שהם יצליחו למכור את הדירה. מה עם משכנתא? היית שים לך 75% לפחות, לא? אתה צריך 75%, לא כולם יודעים מה יהיה עוד כמה שנים, גם 75% משכנתא זה סכום, ההחזר החודשי הוא בדרך כלל מאוד מאוד גבוה, ככלל אצבע, החזר של, נאמר, 50% משכנתא, זה פחות או יותר שכר הדירה שאתה יכול לקבל על הדירה, ככה מלמעלה. 75% אתה כבר נכנס לדפיסיט תזרימי. וזה סיכון מאוד מאוד גדול. מה גם שאתה סוג של מתחרה בקבלן עצמו. גם הקבלן מוכר דירות במשך הזמן, כי הוא גם בונה על איזושהי עליית ערך, והקבלן גם קצת יותר חזק ממך. עכשיו, תוסיף על כל זה את העניין שמי שיקנה ממך את הדירה, יוכל לממן רק על בסיס המחיר שאתה קנית. זאת אומרת, אם קנית ב-2080 לפי 2 מיליון, ועכשיו אתה מוכר ב4 מיליון, כי משהו מטורף קרה בשוק. אתה אומר, אם הייתה עליית ערך, הקונה יוכל לקבל מימון על סמך המחיר המקורי. כן, כן, כן. למה זה הגיוני בכלל? למה לא בא שמאי וקובע מה המחיר הנוכחי? כי עדיין פה דירה, יש פה זכות לדירה, ואתה נכנס פה לכל מה שקשור לערבויות בנקאיות ולתהליך הבנייה. אז זה קצת יותר מורכב, זה לא כזה פשוט, ובוא, אף אחד לא מבטיח שתהיה עליית ערך. אנחנו רגילים ב10 שנים האחרונות, עליית ערך, עליית ערך. זה לא בטוח שזה יקרה, יכול להיות שגם לא תהיה עליית ערך. ואז מי שעושה את זה לשם השקעה, באמת כמו שאמרת, קונה אופציה. אבל זו אופציה שהוא חייב לממש. הבנתי. הוא לא יכול לצאת... זאת אומרת, זה משהו שלא כדאי להיכנס אליו אם אתה יודע בוודאות שתוכל להיות good for it. אלא אם כן אתה לוקח פה ריזיקה מאוד גדולה, ואתה צריך גם להבין שאתה לוקח את הריזיקה הזו, זה גם סוג של בסדר. אוקיי. הדבר הזה בעצם מייצר איזושהי מגמת התאוששות מסוימת בשוק. ורואים קצת יותר ויותר רכישות של דירה. מעניין יהיה להיות מה יקרה עוד 2 ו3 כשה-80 יתחיל להגיע לידי ביטוי. דבר נוסף שאנחנו רואים בשוק שיש המון יזמים, שבגלל העלויות מימון המשמעותיות והגבוהות וכו', הם לא רוכשים את הקרקעות. הם הלכו לכל העולם של התחדשות עירונית. יש, נאמר, חברת אזורים, חברת האורה, יש לא מעט חברות שכאסטרטגיה נכנסו לשוק הזה כבר לפני 10 ו-15 שנה. זה לתהליכים מאוד מאוד ארוכים,
אבל במהלך התהליך הזה הם לוקחים בניין ישן, הם רק מקימים את התוספת, ומוכרים את התוספת אל מול ה-benefit שיקבלו הדיירים הקיימים. בסיטואציה הזאת הם לא צריכים לרכוש את הקרקע. עלויות המימון יותר קטנות, ההון שהם צריכים להביא מהבית יותר מצומצם. הדאונסייד זה שני דברים, צריך להשיג את האישורים של כל הדיירים שגרים שם, שזה תהליכים שלוקחים קצת זמן, וכמובן את ההיתרים וכל הוועדות השונות, תהליך שלוקח בין 4 ל-10 שנים. אז החברות שהתחילו את התהליכים האלה כבר לפני 10-15 שנה, היום כבר קוצרות פירות. אני חושב שהאור המוכרות, קרוב למחצית מהדירות שבשיווק אצלם היום זה התחדשות עירונית. אוקיי, סבבה. בוא נדבר על מצב הפועלים הזרים, ובאופן כללי יש לנו עכשיו קשיים גם בגלל שאין פועלים מהרשות, וגם בגלל שיש לנו הקשיות למשל הטורקים, שהחליטו לא לעשות איתנו עסקים. הם לא אוהבים אותנו יותר, הרבה זמן לא אוהבו אותנו. טורקיה היא מקור למלט למשל, מגיע מטורקיה. טורקיה היא בסיס יבוא משמעותי מאוד לשוק הנדל"ן הישראלי. אני חושב שפה באופן כללי צריך לפצל בין שני סוגי יזמים או קבלנים, הגדולים והקטנים. הגדולים מאוד מחוברים לשוק ההון, יש להם יכולת להביא מימון קצת יותר בקלות, יש להם את האפשרות לפרוס את ההלוואות ולהקל על הקשיים התזרימיים שלהם, וגם אני חושב שחלקם הצליחו לייצר מלאי משמעותי, כך שהבעיה קיימת מטורקיה, היא קיימת אבל היא מצטמצמת, ויש להם יכולת מאוד מהירה להתחיל למצוא מקורות חדשים ליבוא. מבחינת השחקנים הקטנים הרבה יותר קשה להם יהיה להתמודד עם זה, וגם מבחינת אותם פועלים שהחל מתחילת המלחמה פחות או יותר, אני הבנתי שנעצרה הכניסה של פועלים למדינת ישראל, לאט לאט זה משתחרר, אבל חברות גדולות יכלו כן לשנע את המעט עובדים שכן היו להם בין הפרויקטים שנמצאים אצלם בלחצים יותר גבוהים או על פי האילוצים שלהם. קבלנים ויזמים קטנים, היכולת שלהם להתמודד עם זה היא הרבה יותר מצומצמת, הם אוכלים קש. אנחנו צפויים לראות לדעתך פשיטות רגל? אני מאמין שכן. האם נשמע על זה בכותרות הראשיות? לא. סביר להניח שמדובר בקבלנים שהם ממונפים מאוד, ואולי קטנים יותר. זה ייתן איזשהו היקאפ לשוק. היזמים בסוף ילכו לקבלנים אחרים, יהיה איזשהו תהליך של חפיפה או החלפה. השאלה אם נראה יזמים שיפשטו את הרגל. אני מניח שיכול להיות שיהיו יזמים קטנים, ממונפים, שכן יפשטו את הרגל, שאין להם מספיק הון עצמי להביא מהבית. מצד שני גם צריך לזכור שכל השוק הזה מגיע אחרי עשור מאוד חזק, עם גידולים עצומים בהיקפי הפעילות. מי שהיה חכם וידע לשמור לעצמו רזרבות, מגיע לתקופה הזאת קצת יותר חזק, קצת יותר בטוח, לנשום עמוק. באיזשהו שלב ראינו את זה, אנחנו נעבור את הבעיה הזאת. הדברים משתנים, הדברים נוטים להשתנות, להיות מאוד דינמיים. לפעמים נראה, כנראה שעכשיו לאט לאט נראה איזושהי עלייה לטובה דווקא, אני מאמין. זה ייקח קצת זמן, זה לא חודשים, ואני מניח שגם לא שנה, אבל בסוף אנחנו לדעתי כן נעבור את המכשול ואת האתגר הזה. טוב חברים, שמעתם את זה בפי אהוד. הולך להיות ממש טוב. אין באמור המלצה. אתם יכולים להמשיך להיות עצובים, אבל טוב הולך להיות. כיף שאתה בא. תודה רבה.